我操！战斗机直接打了！我操！直接战斗机！我靠！战斗机从头上飞过去，直接炸了！我操！我操！יואו, בוא תראה איציק. איציק, הלך הבאגה. לאיפה נופלים? תראה. תסתכל ימינה, נופלים פה איתם. וואו. יואו. וואו. נפל פה, וואו, איזה נפילה. נפל פה, כן. נפל. עוד אחד. הבעלה, אחי. תראה את השמיים. נפל. וואו. ממש ברגעים אלה פה מאחוריי, נכנסים אחרי לבתים, ההרס פה הוא עצום, בבניינים, חוק ההצלה פה כולם כולם. אנחנו בתחילה שיהיה ניתן לעצור מה שיותר.